שמי רחל פריקר מקיבוץ בארי. באמת זכיתי לפני כ-20 שנה להקים שם בית כנסת. אנחנו נמצאים בעוטף עזה, סמוך לגבול. לאורך כל השנים מגיעים לשם חיילים. תראו, ב-7 באוקטובר, כשהתחילה מלחמת חרבות ברזל, מאות חיילים מגיעים לבית כנסת. נכנסים לעזה, יוצאים מעזה, ונמצאים בבית כנסת. בית כנסת הפך להיות מקום מפגש, לא רק לחיילים דתיים, גם לחיילים שאינם דתיים. משמש את הקיבוץ, יש שם פעילות מדהימה. אנחנו רוצים, במקום הזה שבו הוא נמצא, כרגע במבנה מאוד יביל וקטן ורעוע, להקים בית כנסת שישרת את כל החיילים שנמצאים שם, את כל החברים שיוצרים שם כל מיני אירועים. המקום הזה זה מקום מאוד מאוד, עם הרבה זכויות, עם הרבה זכויות, מקום מאוד מאוד קדוש. אנחנו נשמח לראות את כל האנשים מגיעים למקום הזה. במקום שבו היה חורבן, יקום בית כנסת. בית מקדש קטן במקום הזה, ששם תהיה תקומה לכל עם ישראל. וואו, זה ארון קודש. מה שיש פה בפנים, זה מה שהציל את קיבוץ סופר. שלאף אחד לא יהיה ספקות או הסברים אחרים. פה, זה מה שהציל את קיבוץ סופר. בית הכנסת כולו. את הבית הכנסת כולו, כאילו. הבית הכנסת כולו, וזה שבליבו של הבית הכנסת, זה מה שהציל את המקום. זה מה שהציל את הקיבוץ. אין אפשרות אחרת, אם הייתם יכולים להיחשף לסרטון של הנוחבות האלה, שהם מסתובבים פה שעתיים, שלוש. יש לנו את הסרטון, הוא עבר לשבא, קיבלנו אותו בחזרה ארוך, עם פחות תמונות מזוויות, אבל פשוט הקדוש ברוך הוא ביבל אותם, הם לא ידעו לאיפה מולכים, הם עשו חזרות שנים, הם יודעים מה זה סופה. שעה וחצי מחפשים את הכניסה לקיבוץ, ואז שהם יחסים לקיבוץ, הם מחפשים אותנו במיגוניות הציבוריות, ואחרי זה לבתים פתוחים, כמו שסיפרתי לכם, באים ודופקים ויורים ומרססים, אבל לא נכנסים, לא עושים את האקט הפשוט הזה של לפתוח דלת, כאילו. רבות ונסתרות דרכי האל, והוא הציל אותנו, ואין לי שום ספק בזה. מה הציל את הקיבוץ? מה שהציל את הקיבוץ, אין לי שום צל של ספק, אבל צל של ספק. אני רוצה להגיד לך, אני לא יודע אם אמרתי לך את זה או לא, אבל בדרך כלל אנחנו עושים פה כיפור 18 שנה. מה, אני עזרתי לך? כן, כן. 18 שנה, ובכל שנה התבספו עוד קצת אנשים, ועוד קצת אנשים, ועוד קצת אנשים. השנה הזאת, אני אומר את זה כדי לא להגזים, לא בא. הגיעו מחברי קיבוץ איזה 110 אנשים. בין 110 ל-120 אנשים, אני מדבר על נשים וגברים. זה פעם ראשונה ב-18 שנים האלה שאני עושה את זה, ואני מרגיש רעידה ויורד לי דמעות של עושר.